עכשיו ברשותכם, בשביל כל אחד ואחד, כל הדברים יפים אמרתם. אני מקווה גם להכיר את אותו אחד שדיברתם עליו. גם רוצה להכיר אותו, זאת השם. אשמח מאוד להכיר. יש כוח לכל אחד ואחד, כולם פה מיוחדים, ברוך השם, יש פה כל כך הרבה תלמידי חכמים ורבנים חשובים, אנשים חשובים, כל אחד מיוחד מאוד מאוד. ואנחנו מבקשים ממש מחילה שאנחנו בכלל נדבר לפניכם. המטרה היא הפוך, שאתם תשבו פה ואני אשב שם. הפוך, זה המטרה, רק פשוט זה נראה ככה, בשביל שתשמעו, אבל המטרה היא הפוך, למעשה, זה המטרה של הדברים. שיוצאים, צריך לצאת הפוך, שאתם פה ואני גם, זה המטרה. אין מטרה אחרת בעולם הזה. זה המטרה של הלימוד תורה, זה המטרה של ההשפעה. אין מתנה אחרת, אין מעלה אחרת, ושום דבר אחר בעולם, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בשביל ללמוד את התורה ולקיים אותה, זה רק ואך ורק בשביל שנזכה לראות את היופי ואת ההדר של כל יהודי ויהודי. ואני גם רוצה להגיד לכם, יש כוח גדול לכל אחד ואחד, כמה אתם דורכים כל השנה, אתם פוסעים במסירות נפש, אתם באים מצפת, ומגיעים מצפת בטלטולים קשים, ומהצפון, מהגליל, לא יודע, מטבריה שבאים, ומירושלים שבאים, ומבני ברק שבאים. אני מקווה שאנחנו משתדלים לעשות עם השנים דברים לטוב. המטרה היא באמת לראות בשמחה של כולם, ושאנחנו ברוך השם עבד לכל יהודי ויהודי, מוכן לעשות כל דבר בשביל כל יהודי ויהודי, ממש ככה. ממש בביטול שלם ומוחלט לכל יהודי, כל יהודי, ממש ככה. ואני הקטן שבכולם, השפל שבשפלים, הנידח שבנידחים, שבכלל לא ראוי לדבר. באמת, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לכל אחד ואחד, יישר כוח בכלל שאתם באים ואתם אוהבים את התורה ואוהבים לשמוע. אנחנו מבקשים גם מחילה מכל אחד ואחד, מבקשים סליחה מכל אחד ואחד. אם לא ענינו לאנשים, לא במכתב ולא בדבר שרצו או משהו, אנחנו חושבים על כולם, אנחנו אוהבים את כולם, אנחנו מתפללים על כולם. כל אחד ואחד יקר ומיוחד מאוד מאוד מאוד. ויש לנו אהבה גדולה לכל אחד ואחד. וכבר אמרנו ש... באמת בעולם הזה שהוא כל כך מלא הסתרה וחושך כל כך גדול מאוד, ובאמת לא ראוי לשמוח בכלל בימי הולדת היום. אין עניין לשמחה, כי אי אפשר לדעת מה יצא מאותו בן אדם שנולד. אז כולם היום חוגגים, הגויים חוגגים, ובכלל אין לזה שום דבר שהוא טוב בשביל לשמוח בו ביום הולדת. כל אחד שיש לו יום הולדת צריך לעשות תשובה. אומרים שהצמח צדק, האדמו"ר הזקן גם היו נוהגים ככה, שהיה מגיע להם יום הולדת, היו מסתגרים, יושבים, לומדים, מטענים דיבור מההתחלה עד הסוף, עושים צום, ולא מדברים עם העולם בשביל יום הזה להקדיש אותו לתשובה בכלל, למה באתי לעולם. וכמו שאנחנו בכלל מוצאים בתורה, שנהי ביום השלישי, שכתוב בפרשת וישב ובראשית, בפרק מ' פסוק כ', ביום השלישי, שכתוב יום הולדת את פרעה, ויעש משתה לכל עבדיו, שפרעה עשה משתה, והתורה מדגישה שיש יום הולדת מהתורה. אבל מצינו שמי שחגג את אותה יום הולדת, זה היה פרעה. לא מצינו שחגג את זה מישהו אחר, משה רבנו, לא חגג את היום הולדת שלו.
אז רואים שלחוג יום הולדת זה לא דבר שהוא ככה צריך בכלל, בכלל הרבה גם דיברו על זה, כמו שאתם כבר בכלל יודעים גם במשנה, במסערת עבודה זרה במשנה, בפרק הראשון במשנה ג' שרבי מאיר מונה את העד של הגויים, עדיהם של הגויים, אז הוא מונה בכלל יום גינוסיה של המלך, שזה מתי שיהיו ממליכים את המלכים שלהם, יום הלידה, כמו שהברטנורה מפרש, מתי שנולד להם מלך, או יום מיטה, מתי שיש להם איזו הסתלקות של איזה משוגע. אז זה ככה, אלה בכלל בפרט ימי העד, שאסור לחגוג בהם משום הגויים. גם בירושלמי, פרק ב' הלכה ג' במסכת עבודה זרה, גם שם למדים את האיסור והחומרה של לחגוג ביום הולדת. הרב יקותיאל יהודה, זכותו תגן עלינו, בעל השו"ת דברי הציב בחלק שביעי בסימן סמך ד', גם מדבר על החומרה, כשאומר שלא ראינו שאבותינו נהגו ורבותינו שנהגו לעשות עניין או יום הולדת או לחגוג בזה, שזה דבר שלא צריך לחגוג אותו ולא צריך לשמוח בו. לכן הגאון הקדוש ממונקת שמזכירים אותו הרבה פעמים במשך השנה, שאנחנו אוהבים את הצדיק הזה מאוד מאוד, והוא היה חריף מאוד, המנחת אלעזר ממונקת, יש לו ספרים מאוד יפים, נפלאים, להיות הדרכי חיים ושלום, המנחת אלעזר כולם מכירים את הספר שלו, החידושים שיש לו, הגאות על הירושלמי, דברים יפים מאוד, כל מיני דברים מאוד מאוד יפים ונפלאים, מי שהם אנשים שלא מכירים התורה של המנחת אלעזר, הוא נכד של רבי צבי למלך מדינו, מאוד מומלץ לעיין בספרים והכתבים הקדושים שלו. יש ספר דברי תורה, מהדורה חמישית, מהדורה חמישה בסיבן פ"ח, שם המלכת אלעזר ממונקאץ', זכותו תגן עלינו, ששם המלכת אלעזר ממונקאץ' גם מביא, שאומר שלא נערינו, נהגו רבותינו לרגוג ולעשות עניין מיום הולדת. אז גם הוא והדברי הציב הביאו, שבמסכת תורבין, בדף י' ג' בעמוד ב', אומרים חכמים, אם נוח לו לאדם שנברא, ונמנו וגמרו, שנוח לו לאדם שלא נברא מי שנברא. שעדיף שאדם לא יהיה בכלל בעולם, לא יבוא לעולם. בגלל החיוב הגדול שצריך לעשות פה ולהיות פה, יש בזה חיוב וחומרה מאוד גדולה. וחשיבות מאוד גדולה בעולם הזה. זה אחריות מאוד גדולה וחשיבות מאוד גדולה. אז התוספות אומרים דבר יפה מאוד. אך האירי אומר, בסתם אנשים, אבל אומר צדיק, אשרי לו ואשרי לדורו. אז משמע מהלשון של התוספות, שאם יש צדיק, שיש יום הולדת אצל צדיקים, אז בוודאי שיש בזה עניין גדול, בשמחה גדולה. אז אומר, אז כמו שאנחנו רואים מפה, שלפי דברי התוספות, אז אחרי הרבה בסתם אנשים, מה שהגמרא אומרת, שזה נוח לו שלא נברא לסתם אנשים, אבל בצדיק אשרי לו ואשרי לדורו. ומפה באמת רואים שיש בזה סימן יפה לעשות איזו חגיגה או שמחה, מתי שבאמת הקדוש ברוך הוא מזכה את עם ישראל של צדיקים. יש בפרט במדרש תנחומה, בעזרת השם היום גם נכליל בסיום אותו, שבסוף מדרש, מדרש תנחומה, בסוף פרשת פקודי, שם מסופר על, על היופי והחשיבות, על יום ההולדת של יצחק אבינו, כמה שמחה הייתה בבית של אברהם אבינו, ואיך הוא שמח, והיה אור גדול ושמחה, וכמה שמחו כולם, והיה פאר והדר והכל, על הצד הטוב ביותר, מהשמחה שנולד צדיק, הוא יצחק אבינו. וברוך השם גם מה שאתם עליתם וברכתם אותנו, גם לזה יש מקור, לתפארת ישראל בצבא שלו, באות ו', הוא כותב שהוא הזהיר לבניו ובנותיו, אמר להם שכל יום הולדת להיות זהירים, לכתוב מכתב ברכה ולתת ברכה לאח או לאחות, כי זה מרבה קירוב לבבות, יש בזה ערך ויוקר וחשיבות. בתלמוד הירושלמי, במסכת ראש השנה, בירושלמי, בפרק ג' הלכה ח', בשם רבי יהושע בן לוי, שכתוב שהמלאק היה כושפן, והיה מעמיד בני אדם ביום גינוסיה שלו, מתי שיוצאים למלחמה. ולאמור, לא בכל יום אדם נופל ביום גינוסיה שלו, מתי שיוצאים למלחמה. ואז אמר, שמש יראה חמת זבולה. גם בערכות שימוני וחבקוק ברמז תו קוף סמר דלת, גם כתוב אותו עניין הזה שמה שהיו עושים, שמעמידים אדם ביום הגינוסיה שלו במלחמה,
וכך היה מנצח עמלק, היה משתמש בחשיבות של היום הולדת, שיש לזה יום גדול ומזל גדול שעולה. ובפרט יום הולדת, שהמזל, גם רבי צדוק הכהן מלובלין, זכותו תגן עלינו בספר עשיסי לילה, בדף צדיקי, הספר שלו במהדורה הישנה, שם גם הוא כותב שהיום של האדם והמזל שלו יכול לעלות ולהתרומם, יש בזה מעלה גדולה מאוד מאוד ביום של האדם, שיכול לפעול לפני הקדוש ברוך הוא הרבה הרבה דברים נפלאים, הרבה בקשות מלפני השם. המזל שלך יכול לעלות מאוד מאוד, אפשר לשנות ולפעול ולבטל גזרות קשות והכל, בפרט רק שאדם יהיה שמח ביום הולדת. אז גם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם סייעתא דשמיא, ויהיו כולם בשמחה וניסים ונפלאות. אז אחרי כל מה שאמרתי, רק פשוט אמרתי שאני לא עשינו את השמחה הזאת כיום הולדת, עשינו את זה פשוט לסיום, אז אני לא משייך את עצמי לצדיקים, רק פשוט אמרתי שצדיקים יכולים לעשות את זה לבד. אבל אנחנו כל שנה עושים סיומים, ואז אנחנו עושים את השמחה לסיום, וככה אנחנו לא תולים את השמחה הזאת ביום הולדת עצמה, כאילו, אני אומר נוח לי שלא נברא, אני לא יודע, נוח שלא נברא משנברא. הלוואי ונעשה נחת רוח לשם, הלוואי ויהיה נחת רוח לפני אדון השם עם בארץ. אני לא מנסה לדבר בפני אף אחד ולא ראוי לדבר בפני אף אחד, וברוך השם כולם באמת, אני באמת, כולם נפלאים ממש, כולם מיוחדים, וזה רק מה שאני מנסה להסביר. באמת, אין לנו מילים, כל אחד מיוחד, יש לנו אהבה גדולה לכולם. נולדנו היום גם, אתם רואים, יצא ט"ו באייר לחודש, בשנת תשמ"ח. והתגלגל לנו מן השמיים הלידה הזאת, והנה, פה בעולם. רואה עצים, אבנים, שמיים, עולם מוזר, כזה הכל. עולם מאוד משוגע. רק מתי שבאמת לומדים תורה ומסתכלים בה, אז אפשר באמת לחזור לשמיים. כשלומדים את התורה באמת לשם שמיים, אז רואים את השמיים דרך התורה, ואז מתנתקים מכל העולם הזה, ובלי לראות אותו, לחשוב בו, להתבונן בו, להסתכל עליו בכלל, כי הוא שם עולם שמבלבל ומרחיק וגורם להרבה אנשים לחשוב שהם זה הדרך או ככה הדרך, וכל העולם משתגע ושוכחים את העקרונות של התורה. ומה שבאמת התורה באה לתת לנו היא רק להאיר את עינינו. התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו היא בשביל לאחד אותנו איתו, בשביל להראות לנו שאנחנו עם הנבחר שלו, בשביל להראות לנו שהוא אותנו אוהב, שבנו הוא בחר ואותנו לרומם. כי התורה צריכה לרומם אותנו ולאחד אותנו ולדבק בינינו, ולהיות האהבה בינינו ולהיות האחדות בינינו, ולאהוב את השם ולאהוב את העם שלו. האדם שלומד, לומד, לומד, והוא לא בא לכלל אהבת ישראל, כנראה שהוא לא למד. שבאו פעם לרבי מקוצק, אחד אמר לו, אז למדתי את כל הש"ס, אז הוא אמר לו, ומה הש"ס לימד אותך? אתה אולי למדת את הכל, אולי הש"ס לא לימד אותך משהו. הרבה אנשים חושבים שהם לומדים, לומדים ולומדים, אבל הם אף פעם לא למדו. פשוט שיגיע להם יום שיזרקו אותם לתוך הבור, והם יישארו לבד במקום אפל וחשוך. וישמח משה היה נוהג כל שנה, הוא קנה לעצמו קבר בגיל צעיר מאוד, וכל שנה ביום הולדת הוא היה הולך לקבר וגם נמצא שם, שוהה שם, וככה קורא תהילים וחושב לעצמו, הקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם, אז הוא אומר, אולי אני עכשיו, אולי אני צדיק, עכשיו לא, מי יודע מה יהיה איתי, אז הוא חושב על היום האחרון שלו ביום הולדת, כי יום הולדת זה מעין ראש השנה, ששואלים את האדם, נו, אתה כך וכך שנים בעולם, מה עשית עם השנים שנתתי לך? תראה כמה שנים נתתי לך, מה עשית איתם?
עשית איתם משהו, עשית איתם איזה תועלת, פעלת איתם לטובה. וככה נגיד איזה משהו שככה אפשר לחשוב שאולי זה יהיה ככה קצת קשור. ו... יש הרבה דברים יפים בחודש. בחודש שלנו, הקדוש ברוך הוא מתחיל את החודש, ואז החודש למעשה נגמר בשלושים שלו, כידוע. למהר"ל מפראג יש ספר, אור חדש, על מגילת אסתר. ובדף רשחת הוא כותב שכל הזמנים והחגים והמועדים של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא סובב אותם, שהם יהיו תמיד בט"ו לחודש, לאמצע החודש. כמו שמוצאים בכל הזמנים והחגים, כידוע, פורים, פסח, כולה, הכל, ט"ו בשבט, כל הדברים מתגלגלים על הט"ו, על הט"ו, המן שירד לישראל. ו... אז אמרתי היום שיהיה ט"ו עם חודש וסיום, אז אמרתי ככה משהו יפה, שנעשה בלי נדר את הסיום עוד מעט, שהסיום זה על התורה נביאים כתובים, עם רש"י, כן? רש"י והרד"ק והמצודות גם דוד וציון, אבן עזרא, מלבין, במדרשים זה תנחומה, תנא דביליהו, ספרא ספרי, פסיקתא דרב כהנא, פסיקתא רבא וזוטרתא, מדרש תדשה, מדרש אגדה, ילקוט שמעוני ומדרש רבא. וזה שיהיה לכבוד היום הולדת, שכאילו לא יהיה הדברים על סתם, שעושים בשמחה, שיהיה על זה. שלא יהיה על בגלל שיש יום הולדת רק. אז יש במדרש רבה על שמות, במדרש רבה על שמות, בפרשת ט"ו, בפסקה כ"ו. הקדוש ברוך הוא אומר, החודש הזה לכם ראש חודשים. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שכמו החודש שלהם שהוא 30 יום, ככה המלכות של עם ישראל תהיה ל-30 דור. ושעם ישראל יושב וחושב ואומר, מה הכוונה שמלכות ל-30 דור? תראו איזה דבר יפה אומר המדרש. המדרש מביא פסוק בתהילים בפרק ע' ב' בפסוק שביעי. יפרח בימיו צדיק. מה זה יפרח בימיו צדיק? עד בלי ירח. יפרח בימיו צדיק זה תחילת החודש. עד סוף חודש. עד שלמעשה כבר לא נראית הלבנה. ואנחנו מדברים מתחילת החודש, מהראש חודשים, מאמצעיתו ולסופו. כי הראש חודש, למעשה בתוך החודש יש לנו ראש חודש, אמצע חודש וסוף חודש. ומי אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא, הרי נאמר על אברהם אבינו, המדרש אומר שמתחיל, האור מתחיל להאיר מאברהם, שאחרי זה אברהם אבינו מגיע. מי יאיר ממזרח? בישעיה פרק מ"א פסוק ב', ניר ממזרח זה אברהם אבינו. ואחרי שאברהם אבינו מגיע, האור מתחיל לזרוח דרך יצחק. יצחק אבינו מאיר את האור בעולם, שנאמר אור זרוע לצדיק בפרק צדיק ז' בפסוק י"א. אור דברו על הצדיק ולישרי לב שמחה, זה יצחק אבינו. ואחרי יצחק אבינו, האור מתחיל להאיר ליעקב אבינו. והיה אור ישראל לאש, הנביא ישעיה בפרק י' בפסוק י"ז, והיה אור ישראל לאש, כך מביא המדרש, שזה נאמר ביעקב אבינו.
ואחרי זה מי אברהם ליצחק ליעקב מונים עד התתוו, התתוו זה שלמה, אומר המדרש. שלמה המלך הוא האמצעי, הוא בין תתוו לבין הלמד. ואז מונה המדרש ומונה כך, מתחיל מיהודה, אחרי זה היה אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, פרץ, רמה, מנדב, נחשון, סלמון, בועז, עובד, ישי, דוד ושלמה המלך. שלמה המלך הוא כנגד התתוו, כנגד האמצע, שלמה המלך. שנאמר בדברי ימים א' פרק כ"ט פסוק כ"ג, וישב שלמה על כיסא אדוני למלך. זה כנגד שלמה. אחרי זה, משלמה, מה אנחנו יודעים, אומר המדרש, שמתי שמגיעים לאמצע החודש והלבנה במלואה, נכון? מתמלא דיסקוס שלה, של לבנה, ומתי שמתמלא דיסקוס של לבנה, והכל מאיר הלבנה בשלמות, אחרי שמתמלא דיסקוס של לבנה, מה קורה לתת זין וכו' אחרי זה? הולך ומתמעט. ומיד אחרי שלמה המלך, בא רחבעם, מתחיל להירד. ואחרי רחבעם אביה, ואחרי אביה עשה, ואחרי עשה יהושפט, ואחרי יהושפט יהורם, ואחרי זה אחזיהו, ואחרי אחזיהו שמגיע, איך אנחנו מגיעים אחרי זה? יואש, ואחרי יואש אמציהו, ואחרי שמגיעים לאמציהו עוזיהו, ואחרי זה יותם, ועוד פעם יורדים, ואחרי זה יותם אחז, ואחרי זה חזקיהו, ואחרי זה מנשה, ואחרי זה עמון, ואחרי זה יושיהו, ואחרי זה יהויקים, ואחרי זה מלכות אחיו צדקיהו המלך. ואז אומר הנביא ירמיהו בפרק נ"א, בפרק נ"ב, בפסוק י"א, ואת עיני צדקיהו עיוור, וסוף מלכות צדקיהו כבר הלבנה מתכסת, ולכן זה כנגד העיוורון. זה האחרון. ואת עיני צדקיהו עיוור. זה הסוף. והמלך אחרי מלכות צדקיהו זה מלך המשיח. אין אחרי צדקיהו מלך. אחרי מלכות צדקיהו ותנה צדקיהו עיוור, נגמר את המלוכה והמלכות חוזר למלך המשיח, ואז זה חוזר מרשע מה שהיה לספה, ומספה חוזר לרשע. ואז חוזר שוב פעם הכל לדוד המלך. לכן זה פה גם מקום מקום קדוש מאוד מאוד, שהמנחת אלעזר ממונקד שאומר שהמקום הזה בן ישי בראש הוא קודם לכל המקומות הקדושים בעולם, קבר דוד המלך, כך כותב המנחת אלעזר ממונקד, שהחשיבות של המקום הקדוש הזה שהוא מקבל התפילות והוא קודם להרבה מקומות קדושים שהעולם פוסים, אבל יודעים מעלת ומדרגת קבר דוד המלך. וחשבתי להסביר את זה שהאמצע לחודש שהכל מאיר והכל מתמלא אורה, וגם יום שירד מן לישראל, אז אולי זה מה שצריך לעשות, זה מה שהרמז שאני צריך כאילו לקבל על עצמי, ללמוד שעם ישראל הקדוש ברוך הוא הוריד להם מן שניתן לכל אחד ואחד, באמצע החודש הזה זה היה כנגד שלמה המלך, שהוא היה כנגד התדבב, ואז יצא תו. אז מה זה יורד למטה למטה, המן היה יורד לכל אחד ואחד עד לפתח, זה אומר שהתפקיד זה לשרת כל יהודי ויהודי, כמו המן שהיה צריך לעשות תועלת לכל אחד ואחד, אז כמו המן שהיה עושה טובה לכל יהודי ויהודי, זה מה שאני צריך ללמוד מהמן. שכמו שעמד ירד לכל פתח של כל אחד ואחד, ככה התפקיד שאני צריך ללמוד לשרת כל אחד ואחד. שהמן היה נבלע באיברים, צריך להתבטא לכל אחד, שהיה מגיע לפתח כל אחד, צריך להילך לכל אחד, צריך לשמוע כל אחד, צריך להיות בפה, שכולם ילעשו אותך, יאכלו אותך, תהפך לכל טעם של מי שרוצה, אז תיתן לו קצת מפה, תיתן לו את זה, תיתן לו את זה, תיתן לו את זה. אמרתי, זה מה שאני צריך ללמוד מפה.
וזה מה שברוך השם אנחנו משתדלים ללמוד, שזה מה ש, שזה העיקר. והעוצמה של התורה, העוצמה של, כמו שאתם יודעים, נביאים, ללמוד נביאים וללמוד כתובים וללמוד את התורה ולא לסיים אותה רק בשמחת תורה שכולם עושים סיום, אלא צריך לסיים אותה גם כמה פעמים, ועוד לפני, מהתורה שלנו יצאו כל הדינים, כל ההלכות, כל הירושלמי המפורסם והבבלי, כל המדרשים, הכל שורשם בתורה, הכל שורשם בנביאים, מנהג נביאים, הכל דברי כתובים, הכל רמוז בתוך התורה, נביאים כתובים. וכמובן אין פסוק, לכן הבבלי מוזכר המון פסוקים, והמשלי מוזכר כמעט רבות בש"ס יותר מכל ספר אחר. והחשיבות של הלימוד הזה, של המוסר, מהזוהר, מספרי חכמים, הכל, יש לו חשיבות גדולה, אבל שלא מזכירים שמה דקות שבריחו על ידי לימוד נביא או על ידי לימוד כתובים, אדם לא מתקרב לשם באמת. יש חשיבות גדול ללימוד תורה, נביאים, כתובים, שחשוב מאוד ללמוד, ובפרט אם ללמוד את זה עם המדרשים שלהם, או ללמוד את זה, לראות איפה שזה מופיע, ואם יש איזו סוגיה או דבר שמתקשר במסכתות, על ישוע בינון, על כניסת הארץ, לראות בראשונים ובאחרונים, וללמוד את התורה בעיון, כמובן תורה נביאים כתובים בעיון, אז ככה גם הלימוד מקבל עומק וחשיבות, ומשם לומדים את השתלשלות ההלכה, שיש בכל דבר, שמככה לומדים את ההלכה. וברוך השם, הלימוד הזה היום הוא גם לימוד גם של סיום, גם על הרבה הלכות, גם בדברים שיש לנו בתוך הלימוד, אבל כבר הכל אנחנו נעשה בפנים. ואני אגיד את התפילה, את האדרן על הסיום. ואני רק רוצה להגיד ש... שאני באמת אוהב ישראל. שצריך לאהוב כל אחד, ואני יכול להגיד בפה מלא שאני אוהב כל אחד, ממש ככה, כל יהודי ויוח, כל אחד במיוחדות שלו, איך שהוא יהיה, מה שהוא יהיה, הכל, הכל, הכל. וכל מה שאני רק רוצה, שכל אחד יהיה רק חזק ואמץ ושמח ומלא בתקווה. כי אני לא עושה שום שיעור ולא בא לשום דבר, אם זה לא המטרה של כל אחד, שמי שבא לפה. המטרה היא שכל אחד יהיה חזק, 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 ועמד תמיד, תמיד. וגם שיעבור מה שיעבור, וגם שעובר כל כך הרבה קשיים, הן מצד הקושי הפרנסה שלו, הן מצד הקושי של הבית שלו, מצד הקושי של האישה שלו, הן מצד הקושי של הבנים שלו, הן מצד הקושי של החיים שלו. המטרה שמה שאנחנו מלמדים זה שיהיה כוח בתורה הזאת להושיע לכל אחד, וברוך השם הרבה אנשים סיפרו על ניסים ונפלאות ודברים לא מדרך הטבע, ששמעתי הדברים אמרתי, אוה, זה פשוט, זה לשמוע איך זה קורה, זה משמח גם אותי לשמוע. ואני מבין שזה נקרא כוח של לימוד תורה לשמה, שמי ששומע ומי שמלמד ולומד בשביל לשם שמיים, אז רואים שכל אחד ממש מוצא את עצמו בתורה. כי אנחנו אומרים, החלק שלנו, תן חלקנו. אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שיהיה לנו חלק בבניית בית המקדש, ורוצים חלק במקדש כי זה לגלות את החלק שיש לכל אחד מאיתנו. ועד שיבוא משיח ועד שיבנה בית המקדש ותבוא הגאולה, אנחנו צריכים לדעת שכל אחד ואחד מאיתנו זה משלים לחלק של המקדש, וכל אחד ואחד זה אבן בבניין בית המקדש, שאין שום עליונות על אף אחד. וגם במדרגה שמישהו נמצא או דורש לעם ישראל או מלמד אותם, זה לא אומר שהוא בעליונות על איזה בריאה, וזה לא אומר שהוא מעל מישהו, והרבה לפעמים הוא גם הרבה נחות כמעט מכולם, כי אם הוא היה למעלה לא צריך לדבר, מי שנמצא למעלה הוא כבר בשמיים, הוא לא מדבר. אז צריך לראות איפה בן אדם נמצא. כמו שאומרים, כולם יש כוכבים, אז כוכבים צריכים להיות בשמיים. אז אני אומר מה שאומר רבי יעקב יוסף הכהן מפולנה,
זה ממש מתיישב. דרך אגב, רבי שלמה זלמן אוירבך, הוא היה צאצא שלו, של רבי יעקב יוסף הכהן, וגם למרש אסטרופולה, כולם שמעו בטח על רבי יעקב יוסף הכהן. שהוא אומר שכל מי שמלמד תורה, הדין שלו כהולך ביער עם נר ואבוקה, וצריך סבלנות גדול על כל אחד ואחד שהולך איתו ביער, שלא ייפול, שלא ייקשל, שיהיה לו סבלנות, עד שהוא יגיע למקום המבטח שלו, עד שהוא יגיע לאותו מקום. ואני רק יכול להגיד לכם שאנחנו מבקשים מכל הלב שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחד ישועה, שכל אחד ואחד יראה ניסים ונפלאות, שכולנו נראה את הטוב ואת הפאר שיש בנו, שזוהי המתנה והתכלית של התורה, שנתן לנו הקדוש ברוך הוא את התורה ובחר בנו. הוא לא בחר באיזה גדול, הוא בחר באיזה רב אחר, הוא בחר בך, הוא בחר בכל אחד ואחד. הסיום שאנחנו לומדים זה סיום של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו כולנו ערבים. אתם יודעים, במסכת שבועות בדף למתת עמוד א', בסוף העמוד, בשורה האחרונה, לשון חכמים הוא כל ישראל ערבים זה בזה. והיום העולם אומרים, כל ישראל ערבים זה לזה. יש הבדל בין זה לזה לזה בזה. זה לזה זה ככה, אבל זה בזה זה ככה. שאנחנו, שאחד עושה סיום, וכולם משתתפים, זה סיום של כל אחד. כי זה לימוד שלנו, זה תורה שהיא שלנו, של כל אחד. לכל אחד יש את הלימוד הזה. כל אחד למד אותו, אם לא עכשיו, הוא למד את זה בבטן. כל אחד למד את כל התורה, כולם. החלק של כל אחד ואחד מאיתנו בתורה הוא חלק עצום ונפלא. אז גם ישר כוח גדול, ישר כוח גדול לכל אחד ואחד, ישר כוח גם לכל התלמידים, כל המסעים שבאים ולומדים והגיעים, אשרי כל אחד ואחד, אשרם שככה לו, אשרם של אדוני אלוהיו. ואנחנו שמחים בכל אחד ואחד, וכולם, כולם, כולם, בלי יוצא מן הכלל, זה הכתר של המלך. זה הכתר, אנחנו העם שהכתר של המלך. בשמיים אנחנו נראים כמו כתר גדול, וכל יהודי זה אבן טוב שמשובץ בכתר הזה. כולם על הכתר הזה. וזה שיש אחד שהוא נמצא פה, נמצא פה, נמצא שם, אבל כולם על אותו כתר של המלך. וכבר אין הבדל, כי המלך שם את זה על הראש שלו. זה לא משנה אם האבן הזאת מימין, או האבן הזאת משמאל, האבן הזאת מפה, האבן הזאת מפה. אחד מפה, אחד מפה. כולם על הכתר של המלך. והרבה אנשים מחפשים ריגוש, או לנסוע לפה, או להרגיש משהו, אבל הם לא מרגישים דבר אחד. הם לא מרגישים כמה באמת השם אוהב אותם ושמח בהם, ובחר בהם, ובחר בנו, ונתן לנו את תורתו. שכל אחד ואחד נבחר. וכל יום שאתם מתפללים, ובכל פעם שאתם מזכירים ברכה, תדעו שהשם ברוך הוא עוטף את הבן אדם, מחבק אותו, מגביה אותו, מנסה אותו, שאין לו הקדוש ברוך הוא שמחה, אלא בכל יהודי, ובפרט על הלומדים את התורה שלו, בפרט שפה ברוך השם כל כך הרבה תלמידי חכמים, ויש פה, תדעו, ביניכם יושבים צדיקים, אנשים גאונים, תלמידי חכמים יושבים כאן, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו, אי אפשר להתחיל למנות את השמות, וגם כאלו רוצים להישאר באסתר, לא כל אחד רוצה מישהו יביא ספר, אז הוא לא רוצה שאני אגיד שהוא יביא לי ספר, כל אחד לא רוצה השם, לנבר, לא רוצה שידעו שהוא חיבר ספר, אחד עושה ספר בעילום שם, השני, רוצים רק להראות את כבוד שמיים. כל אחד כל כך מיוחד, כל כך תלמידי חכמים יושבים פה, ואיך פעם פאול לדברכי מיצן, זה סיפרו לו שיש איזה אחד שמתפאר שיש לו גילוי אליהו. אז דברכי מיצן זה אמר, לכו תגידו לו, שלי יש גילוי יותר מגילוי אליהו. אז הוא נבהל, אמרתי, אליהו הנביא הוא מלאך. יהודי הוא יותר ממלאך. ואני כל יום רואה יהודי בבית כנסת. כמו שאליהו הנביא זכור לטוב, הרמק בספר דעת אלוהי אביך, כותב שיש כמה מדרגות בגילוי אליהו הנביא זכור לטוב. יש אנשים שהוא בא להם במחשבה, ולומד איתם דרך המחשבה, שאדם יישב, יהיה בטל, ואליהו הנביא ידבר ממנו. זה מדרגה אמצעית, זה מדרגה מאוד גבוהה. מדרגה תחתונה ממנה זה שאליהו הנביא נגלה לאדם בדמות אני,
איזה איש פשוט, אומר לו, מוסר לו משימות, הוא נותן לו דברים, וככה הוא לומד איתו כמו איזה עני, כמו איזה פשוט. יש מדרגה עוד יותר למעלה מכל המדרגות, שזה זכה לרבי שמעון, שזה זכה להרבה אריזה, הרבה צדיקים יחידי הדורות בודדים שזכו לזה, ושהיו מבודדים את עצמם. זה גם מדרגה שאי אפשר לזכות אליה במתי שיש אנשים או משהו. זה רק במתי שבן אדם בודד ובודל, ואין ברדיוס שלו בכלל בני אדם, בכל ההיקף שלו, שלא יהיו בני אדם, כי אליהו הנביא לא יכול להגיע ככה בחיים. איפה שיש אנשים קצת משוגעים, קצת זה, הוא לא יכול לרדת, המחשבות שלהם יצרו אותו. זה רק במדבר יהודה, זה רק במקומות שאין נפש חיה, איפה שבן אדם מתבודד, שמה. ואז אליהו הנביא מופיע אצלו בדיוק בדמות הנביאים, כמו שהוא עלה בשערה שמיימה. זה מחזה שראה אותו רבי שמעון בר יוחאי, זה מחזה שראו אותם בודדים ביותר, שאשרי העיניים שראו את העיניים, שראו את העיניים את הדברים הנוראים האלו, את המראות הקדושים האלו. וזה נקרא גילוי אליהו הנביא, איך אומרים לה, מהדרים מן המהדרים. זה גילוי אליהו. אז גילוי אליהו, מה שיש לה, הוא מספר לך, הוא מספר, זה גילוי. אז יש לך גילוי של יהודי בבית כנסת, זה דבר גדול, יהודי שמתגלה אלינו, לחבק אותו ולנשק אותו, ולהיות כולם מאוחדים, אוהבים אחד לשני, שמחים אחד בשני, ורוצה שכל אחד בדעת השם ימשיך לגדול ולפרוח, וכל אחד יגלה את הדרך שלו ואת היעלום שלו ואת העוצמה של התורה שלו, כל אחד יפרח בכל דרך וכל דבר ודבר שהוא עוסק בכל עניין ועניין, שפה בעזרת השם מה שיצא על הצד הטוב ביותר, שיפרח בימיו צדיק, בעזרת השם, וכל אחד יפרח ויעלה מעלה, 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 ונראה כולם לאלה ובמדרגות נוראות ובקדושות ובהתעלות, שהכל יהיה לתועלת לכל אחד ואחד. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישיע לכולם בכל העניינים. אוהב אתכם אהבה גדולה, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם הצלחה רבה וסייעתא דשמיא, ונצח תלמד. עכשיו נעשה קצת, אני אעשה את הסיום ואז ניגונים, יש? ונעשה קצת ניגונים לכבוד ה... נעשה את הסיום. אדרן הלך, הורית קדישתה. אדרן הלך, 24 ספרי התנ"ך. בראשית, שמות ויקרא במדבר דברים. יהושע, שופטים, שמואל א', שמואל ב', מלכים א', מלכים ב', ירמיה, ישעיה, יחזקאל, תרעשר, רות, תהילים, איוב, משלי, קהלת, שיר השירים, איכה, דניאל, אסתר, עזרא ונחמיה, דברי הימים א' וב'. מדרש רבה ילקוט שמעוני, מדרש אגדה, מדרש תצ'ה, פסיקתא רבה ומצוותרתא. מדרש תנחומא, תניא דבידיהו, ספרא ספרי, פסיקתא דרב כהנא. רש"י, רד"ק, מצודות דוד וציון, אבן עזרא ומלבים. דעתן הלך ודעת חלן ו24 ספרי התנ"ך. לא נתנשא מנך ולא תתנשא מנה, לא בעל מעדן, לא בעל מדיעתה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת, שבזכות כל הספרים הקדושים והמפרשים והמדרשים, רק אשר עסקנו ולמדנו במקראי קודש, ובזכות פסוקיהם ותיבותיהם ואותיותיהם ונקודותיהם וטעמיהם ושמות הקדושים היוצאים מהם, ובזכות נביא האמת שופטי ישראל וצדיקי הדורות המוזכרים בספרי התורה הנביאים כתובים, נזכה להיות נועם השם ומעשי ידינו כוננה עלינו, מעשי ידינו כוננהו, להיות זוכים היום וביום חתונתנו וביום שמחת לבנו, לעורר עם הבנים שמחה ולייחד סוד תורה שבכתב עם סוד תורה שבעל פה, יחודה שלים באהבה ואחווה וריאות, האל הנאמן בכל דבריו, ימשיך עלינו שפע אור החיים לנפש, רוח ונשמה, להאריך ימינו בטוב ובירת השם כל הימים, וערבנה אדון האלוהינו דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך חוקותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגיע יומם ולילה. יהיה אדוני אלוהינו עמנו כאשר עם אבותינו, אל יעזבנו אל תשענו, לעטות לאהבנו עליו, ללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו אשר ציוות אבותינו. ויהי רצון לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו, שכשם שעזרתני לסיים
24 ספרי התורה נביאים כתובים, עם מדרשיהם ומפרשיהם, מקרי קודש. כן, תעזרנו להמשיך ללמוד ספרים מתורה שבכתב ומתורה שבעל פה, ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ותפתח לבבנו הערל בסודות תורתך הקדושה, ותציל עלינו אור מקור נשמותינו בכל בחינותינו, ושיתנוצצו ניצוצי אבינו רואה משה רבנו, אשר על ידו גילית עמקי סודי תורתך, וזכותו וזכות כל נביאי ישראל הקדושים וספריהם וקדושתם יעמדו לנו שלא ניקשל עולם ועד. מתת אשורנו מתורתך הקדושה חס ושלום, ולהיות דבריהם נאמנים ונחמדים, חיים וקיימים לעד ולעולמי עולמים, עלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות זרי ישראל עבדיך, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים באמת ואמונה חוק ולא יעבור, ונזכה ונחיה ונראה ונרש טובה ברכה לעולם הבא, ובזכות התורה הקדושה שבכתב ושבעל פה, ושיהיינו אדוני אלוהינו וקבצנו מן הגויים, ומלוך על כל העולם כולו בכבודך, ינשא על כל הארץ ויקרך, להשפיע עלינו אור ישועה ורחמים מעייני ישועה, אמן כן יהי רצון, יהיו לרצון רפי והגיוני בי לפניך, אדוני צורי וגואלי. יתגדל ויתקדש ורבה. ועתיד יתחדת האר, להחיה מתיה ולעסקה יתון נחי אלמה ולמבנה כרשת ירושלם, ולשכללה יחלה וגבה ולמרכר פורחנן וכרעה מנהרה, ולהטבה פולחנה די שמויה להטרף, וימליך קודשא ברוך הוא במלכותיה ויקרא בעצמה פורקני ויקרא משיחיה. ודאי יכון ויכון וכרד יכון בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. אמן. Bye-bye.